יאללה, תעשי עוז, נראה. לא מלמעלה, תלכי לירידה, ואת עושה, תעשי על השלג הישן, לא על החדש. אז זה יחליק לך מהר. זה הישן? לא, זה החדש שזה לא יחליק לך, תראי. לכי איפה שעשית מקודם. יאללה, תעשי. רואה, אתה מבסוט? מה זה? מה הם עושים? רועד לך שפתיים? רועד לך שפתיים? קר לך? קל. כן. בוא נראה את עוז והרד עושים עוד פעם. רגע, תחכו שהמכונית תעבור. עכשיו תעשו. יאללה, שלוש, ארבע, ו... עוז ניצחה! עוד לכביש!